לפי החישובים שלי, האנרגיה מאופניים, בשילוב החשמל הסטטי מהמטריה והברדל של העגבניות, יעשו את האפקט. מוכנים לברק? לילי. אה? מה? אתה קורא? אני קורא לך. אה. אני מרגיש שאני צריך להתנצל. אין צורך, זה בסדר. זה... סליחה? על מה? אני מתגעגע לישון איתך. אני פחות, בכל זאת יוצאת ממך צחנה, לא התקלחת איזה 8,000 שנה. 9,000. זה ניכר. חולה עליי. אני לא יודעת. נסיעה טובה. תודה. טוב, זה מוכן. שנתחיל? כן, כן, כן. אבל המספרים בלוטו... מה? זה 3... רגע! 12... אני גם רואה אותה! רגע! 42... רגע! 14... 3... זה המספר! מה זה? מה קרה פה? וואו, הכל בסדר, איזה בומבה. תקשיבי, אליהו הנביא היה פה, נהיה סלב, חזר חזרה השמיימה, יום שגרתי. טוב, תגידי, ראית את בן בן? פשוט יש לגאון שלי מבחן, והיום בזכות אימא, הוא יביא לנו את המאה, אינשאללה. איפה הוא? אוי, וואו. בן בן, הכל טוב? כן, וואי, איזה מכה קיבלתי. מה זה? עגבניית שרי ענקית. אני אוסיף את זה ליד הגזר גמדי הענק. לא!